אנחנו פה במועדון מנטה, מה שאתם רואים פה, אנחנו הולכים לצלול ב-16 מטר עומק, 25 מטר עומק, וממשיכים אחרי זה לפה, בואו אליי, בואו תראו, אנחנו נבקר באזור המערות, ובאזור, תראו את חוף המגדלור. בואו תתקרב אליי בבקשה, תתקרב אליי. יש לנו פה את המדריכה שלנו שקוראים לה ענבר. שלום. אתם רואים אותה? מה זה ענבר? מספר אחת בבית ספר. היא המדריכה מספר אחת פה בבית ספר. ויש לנו פה חבר'ה. כמו טוב עם חיים, כן, תגיד שלום כזה. חיים, איך הצלילות? תענוג, תענוג. ומה עם המדריך הוותיק? מומלץ, מומלץ, מומלץ. והנה, ויש לנו פה המדריך הוותיק, גלעד. והנה, נצטרף אליכם. בואו נצטרף אלינו. רגע, שנייה, אנחנו נצטרף. ובואו נכיר לכם את המקום, בואו. בואו אחריי נכיר לכם את המקום. בואו אחריי נכיר לכם את המקום. בואו. אתם רואים פה? יש לנו פה את שיר, אתם רואים? שיר קיבלה אותנו בהתחלה, מספר אחת שיש. באהבה רבה. היא הולכת להביא לנו גם צ'ופרים אחרי זה בסוף, זה הרבה יותר קרה. נקיות ממתקים ובלונים. בבקשה. והנה זה החבר'ה כבר, בואו עושה כעת רגע שנייה שלישה. אתה רואה פה כולם הולכים עם גלגל ים, גלגל הצלה. תודה רבה. יאללה, אנחנו נתראות. המשך יום מהר, צלילה נעימה לכולם. צלילה נעימה, ביי.